אתם יודעים, החגים האלה מזכירים, הם מאוד חשובים לי, הם קרובים לליבי. כי אני את כל התהליך שלי, וזה פה משהו אישי שאני רוצה לומר לכם, התחיל בזמן הזה. בזמן הזה זה בעצם התחיל, אנחנו אומרים שהושענא רבה זה 51. למה 50 נא זה 51? כי זה מתחיל מאלף באלול. ואני לפני 10 שנים כך התחלתי, באלף באלול. אמרו לי, תשמע, היה איזה רב אחד, תשמע, באלול המלך בשדה. זה זמן טוב להתקרב לבורא. אז תשמע, זה כולה 30 יום עודד, אל תעשה מזה כזה עניין. תן, לך לסליחות, תתפלל כל בוקר, תקום, 30 יום, תנצל את הזמן, זהו, אחרי זה זה עובר, זה לא חוזר. אמרתי, וואלה, 30 יום, כבר עברתי דברים יותר קשים בחיים שלי, אני אעשה 30 יום. וחבר'ה, כל בוקר קמתי למקווה, הלכתי לסליחות ב-4 בבוקר, 5:30 נץ, התפללתי יום אחר יום, זה היה קשה. עוד יום והיה קשה, ועוד שבוע היה קשה, אבל מה הרזיק אותי כל הזמן? אמרתי לעצמי, רגע, עודד, תזכור, זה ייגמר. הנה, עברו 10 ימים, נשארו עוד 20. עברו 20 יום, נשאר עוד 10 ימים. ביום ה-29 כבר אמרתי, הנה, עוד יום וזה נגמר. עשיתי את זה. ואז בא אליי את אותו רב, אמרתי, תשמע, עודד, יפה מאוד, אתה עמדת בזה נורא יפה, אבל מחר, אתה יודע, זה ראש השנה. זה, אלה היומיים הכי חשובים בכל השנה. כל השנה מרוכזת ביומיים האלה. אז חשוב מאוד להתרק... מה, רגע, שנייה, מה, אתה אמרת 30 יום, איך נהיה עוד יומיים? מה לי, עודד, מה, כל זה עשינו בשביל אותם יומיים, כי זה, אלה היומיים הגורליים. מה, טוב, אמרתי, עברתי 30 יום, אני לא אשבור את הכל בשביל של יומיים. אמרו לי, תשמע, אסור לישון ביום אחרי שבוע שנה, אם אתה ישן, המזל שלך ישן. אמרתי, אני לא אפסיק. התפללתי, צעקתי, יומיים, לא ישנתי, כל התפילות, אמרתי, אני לא ותר. עבדתי 30 יום, עוד יומיים אני לא שובר. נגמר ראש שנה, אמרתי, יש! עשיתי את זה. אמרו לי, רגע, מה קורה? גמר חתימה טובה. אמרתי, מה שאתה... אבל אמרנו שכבר, זה לא נגמר? אמרו לי, לא, תקשיב. עכשיו זה 10 ימי תשובה. אלה 10 ימים הכי חשובים בשנה. הם מעל הזמן. אתה חייב פה לא לוותר. תשמע, כל זה עשינו בשביל 10 ימים. יש פה שבת תשובה. שבת תשובה זה שבת הראשונה בכל השנה. כל יום זה היום הראשון של כל השנה. ובסוף זה כיפור, שזה היום הכי חשוב. אתה גומר את זה, סיימת. אל תשבור עוד 8 ימים. אמרתי, טוב, עברתי 32 יום, יש לי 8 ימים, אני עושה את זה. הלכתי, התפללתי, שלישי, רביעי, חמישי, שבת, תשובה. אין, לא ויתרתי, בתי כנסת, התפללתי כמו הרב ליצמן לא התפלל, לא התפלל ככה. הגיע יום כיפור, אמרו לי, עודד, עכשיו זה לא רק תפילה, עכשיו זה גם צום. עכשיו, אני הייתי אז בן 40, עברו לפני 11 שנה, ובחיים שלי לא צמתי. אמרו לי, תשמע, תגיד 40, זה לא פשוט לצום, זה פעם ראשונה שלך. חשוב שיהיה לך המון גלוקוז. אז מה עשיתי? שתיתי 5 בקבוקי מיץ תירוש, שיהיה לי המון גלוקוז. אז באתי מלא תירוש לכל נדרי, הייתי כמו ענבים, באתי כמו ענב לכל נדרי, ואיך שהתחיל כל נדרי, מרוב התירוש הזה, הרגשתי שהסוכר ששתיתי והוא היה רב, קצת עצמי, מצמי. אז איך שהתחיל כל נדרי, ראיתי שאין לי רוק, אני לא יכול לבנות את הרוק, יש לי חבר טוב, רוני, רוני, אני צמא, אני לא יכול לבנות את הרוק. אומרים, תגיד, אתה עושה צחוק, אתה לפני 5 דקות אכלת ארוחה מפסקת, אתה לא יכול עכשיו להתאפק? מה, אתה ילד? 5 דקות אתה לא יכול לצום? אמרתי, אני חייב לשתות מים. אמרתי, תתאפק, תלך לישון, עצמה יעבור לך. הלכתי לישון, עצמה עבר לי, קמתי בבוקר, אמרתי לך, אני עביר את היום, לך לבית כנסת. הלכתי לבית כנסת, אני רואה אנשים הולכים מזרונים לבית כנסת. אמרתי, מה זה, הולכים לים? לא, מסתבר שיש איזה מוסף בכיפור, שזה ברכת הכהנים, עבודת הכהנים. הכהנים, אחד ועוד אחד, היו קוראים, משתחווים, קוראים, משתחווים, אני משתחווה, קורא, אדוני, אין לי מחצלת, אני קורא, משתחווה. ככה, נכחת, אני זה, קם והולך, בחבר'ה, אני מרגיש לא טוב בכל הדבר הזה, אני רוצה להפסיק את הצום, אמרו לי, חכה, אל תפסיק את הצום, תחזור למנחה. אמרתי, מה זה מנחה? מי מנחה? אני פה בחופש, זה יום כיפור. אמרו לו, מנחה זה התפילה. באתי למנחה, אמרו לי, מי שקונה מפטיר יונה במנחה של כיפור, זה סגולה לעשירות. זה שקנה את זה ברמת השרון, נהיה עני לכל החיים שלו. 100,000 שקל עד היום שלם את התשלומים, לא חשוב. הגיעה נעילה, אמר לי, רוני, תקשיב, הרזקת מעמד בצום עד היום. זה היום ה-40, פה אתה מסיים. יש לך שעה אחרונה של נעילה, אל תשבור. אתה עושה את זה, ניצחת. אמרתי, אם זה עוד שעה ונעילה, ועברתי מאלף באלול עד עכשיו, אני עושה את זה. התפללתי נעילה, סגרו את הארון ב-40,000 שקל, פתחו את הרימונים ב-50,000 שקל, פתחו את הארון בעוד 400,000 שקל, בבניין של גינדי כבר אפשר לבנות שם. סגרו, פתחו, סגרו, אמרתי, ידע, מתי זה נגמר כבר? נעילה, ועוד פעם יבוא ראשם על פניו, הוא לא עובר, עוד פעם יבוא, כי לא נגמר. חבר'ה, ככה עוד, עוד ועוד. אמרתי, מתי הדבר הזה מגיע לסוף? הסתכלתי שזה קורה בעמוד 754, זה הפעם האחרונה. החזן צועק 7 פעמים, השם הוא אלוקים. הוא לא אמר השם, אני לא אגיד פה. השם הוא אלוקים 7 פעמים, אומרים שמה ישראל, תוקים בשבר, נגמר. אמרתי, יאללה, שיגיע כבר. ועוד, וכולם עטופים בצלית, וכולם בריחות, ולא אכלו כבר כמה ימים, וזה ריח לא נעים. אני אומר, יאללה, עוד 5 דקות זה עובר, כבר אפשר לאכול, זה נגמר, ואז מגיע הרגע הגדול. והחזן צועק, השם האלוקים, נשאר עוד 6 פעמים. פעם שנייה, השם האלוקים, נשאר עוד 5 פעמים. פעם שלישית, לא צוחק ככה. התחיל לפקוט.
לא יודע, לא אכל, היה צמא, נשבר, התחיל לבכות. עכשיו, זה לא זז, וכבר הזמן עובר, וכבר, מה קורה? אמרת, אני חייב להזיז את הדבר, אני חייב לצעוק גם כדי לזרז את העניינים. אני קם באמצע בית הזמן, אני צועק. פתאום יצא לי גם כן, אני מראה שאני, אם אני צועק, אני גם אתחיל לבכות, ואני אומר, השם האלוקים, תגיד כבר השם האלוקים, כבר חושך, אשתי אוכלת להגיד השם האלוקים. נשאר עוד 5 פעמים, הוא צעק, השם האלוקים. אמרתי, יש, 5, נגמר, כבר השופר, אני הולך הביתה. הוא אומר, לאיפה אתה הולך? אמרתי, די, נגמר. אמרו לו, עכשיו ערבית. אני, מה זה ערבית? זה לא היה ערבית עכשיו? אמרתי לו, זה היה נעילה, עכשיו זה ערבית. אמרתי, לא, אני לא, אמרתי, תקשיב, זה 5 דקות תפילה. אתה הולך להרוס הכל בשביל 5 דקות תפילה? התפללתי ערבית, סיימתי בזה. אמרתי, חבר'ה, אני חבר ללכת, אני כבר מפלל כבר בעיגולים, אני לא רואה את זה, אני כבר באונייה, אמרתי, אני הולך. אמרתי לו, תקשיב, תלך אחרי ברכת הלבנה. אמרתי, מה זה, רוני, אתה ממציא תפילות עכשיו? מה זה תפקרת הלבנה? אמרתי לו, אתה יוצא החוצה, אתה מנסה לשאוב את האור של הלבנה אליך. אמרתי, אני לא רוצה לשאוב אור, אני רוצה לשאוב מים, מה קרה לך? אמרתי לי, עודד, זה דקה תפילה, אתה הולך להרוס הכל בשביל דקה תפילה? יצאתי החוצה, אני רואה, אנשים רוקדים מולך, אמרתי כבר, אני לא רואה כלום, ככה אני עייף, לא אכלתי, אנשים רוקדים מול הירח, אמרתי, מה, אני הזוי, מה, זה אפריקה פה? אמרתי, רוני, אני מרגיש לא טוב, אני הולך הביתה. אמרתי, תלך אחרי הבדלה. פה כבר התעלפתי, אבל ראיתי שהחזן יוצא מיין, אמרתי, פרד, אני אשתה יין. אמרתי, כבר דיין, חזן, אין לי יין, תשתן לי בבקשה יין, אני לא יכול... הגיע אליי, לא נשאר כלום. הגעתי הביתה ככה, ככה, לא רואה טוב. אמרתי, טוב, אני גמרתי עם זה, הנה, עבור 40 יום, עשיתי את זה. פתאום מישהו בא, אמר לי, פתקה טייבה. מה? פתקה טייבה. אמרתי, מה זה פתקה טייבה? זה גמר חתימה טובה, זה נגמר, הנה, נגמר, הלכים הביתה. לא, עכשיו זה סוכות. עכשיו כל מה שעשית כל הזמן הזה זה הסוכה, זה השמחה של הסוכה, זה 7 ימים. אתה חייב לשאול בסוכה, אם אתה לא עושה, זה אורות מקיפים, זה ענני כבוד, אם אתה לא עושה סוכה, אתה לא מרוויח את כל מה שהרווחת ב-40 יום הקודמים. הייתי בסוכה, אכלתי בסוכה, ישנתי בסוכה, זבובים עלו עליך, חתולים עליך, חברים עלו עליי, עקיצות, אמרתי, אני לא מוותר, אני עושה את 7 ימי הסוכה. אחרי זה אמרו, נשמע, עכשיו זה הראשונה רבה, זה חשוב, זה עם הערבות, אתה חייב, זה כמו חצי מכיפור, זה הקפות, זה חשוב, זה בעצם הפתקה טייבה. עשיתי גם בשנה רבה, לא ויתרתי, אמרתי, תראו לך, כה עכשיו, עכשיו זה שמחת תורה, אם שמחת, בוא נראה איך אתה מקיף את התורה. אמרתי, מתי זה נגמר? תקשיב, גם במוצאי החג, זה הקפות של הרי הקדוש, זה גם חשוב. אמרתי, אבל חבר'ה, אני עושה את ההקפות של שמחת תורה, ואני מסיים, די, נגמר! אני עשיתי כבר את זה מאלף באלול. סיימתי את ההקפות, הלכתי הביתה, מבסוט, אמרתי, הנה סיימתי. קשר אליי איזה רב אחד, אומר לי, עודד, שבוע הבא זה פרשת בראשית, זה השבת הכי חשובה בשנה. באתי לאשתי, אמרתי לה, תותי עדן, זה לא ייגמר לעולם. אז מה היא אמרה לי? נו, ברוך השם. וזה באמת לא נגמר לעולם, וטוב שזה לא נגמר לעולם, כי אנחנו כאן כל הזמן שמחים, חוגגים וחגים ואוהבים את מה שהשם נותן לנו, ואכן הסוכה היא שמחה והיא טובה, ואנחנו כאן שמחים וגאים.